כן ינון, אז לאחר שמפגיני השמאל הגיעו וחיבלו בשידורי הערוץ בתוכנית הפטריוטים היום, מגיעים בהמוניהם כל כלל עם ישראל מכל רחבי הארץ, דרום צפון, בכדי לתמוך בשידורי הערוץ. הם אומרים בצורה ברורה, אותנו לא ישתיקו. נמצא איתנו אחד המפגינים מבין המאות שהגיעו לפה, מודיעים לי שהמשטרה חוסמת את כלל הצירים, אבל זה לא מונע מהמפגינים להגיע ברגל את כל הדרך ולתמוך בערוץ. נמצא איתנו אחד המפגינים. שלום אורן. שלום, ערב טוב. אני רוצה להודיע לציבור בבית, הימין לא מתבייש שהוא ימין, יהודי לא יתבייש שהוא יהודי. אנחנו באנו לכאן לשמור על היהדות שלנו פר אקסלנס. ערוץ 14 הוא השיקוף של החברה בישראל. רוב החברה בישראל מייצגים את האנשים האלה. 75% מהיהודים במדינת ישראל הם אנשי ימין. אותם אנשים יש להם זיקה לדת. אף אחד לא ימנע מיהודי להסתובב בתל אביב חבוש כיפה או עם פאות. אנחנו הרוב, וכל מדינת ישראל שלנו. הימין הוא רוב, הימין הוא 64 מנדטים, ולכן אנחנו כאן במאבק הזה. זה לא מלחמת אחים, זה פשוט מאוד רוב מול מיעוט, ואנחנו לא נפסיד, כי מעולם רוב לא הפסיד למיעוט, בטח לא במדינה היהודית. אורן, תודה על הדברים. בואו, אני רוצה להראות לכם לפאנל פה, לפני שאנחנו מתחילים, איזה תגובה 2 שהיו. קודם כל, מועצת העיתונות והתקשורת מגנה בחריפות את קטיעת שידורי תוכנית הפטריוטים בערוץ 14, ששודרה ביום ראשון מסוכה מחוץ לאולפן בפאתי מודיעין. בשולי מודיעין התוכנית נקטעה בגלל מפגינים שהגיעו למקום. המפגינים הפריעו לשידור ואילצו את משתתפי הפאנל לצאת לפרסומות. לאחר הפרסומות חזרה התוכנית לשידור מתוך האולפן. עכשיו בואו נראה גם, טוב, זה בסדר, אנחנו ראינו את הגינוי שלהם. תראו לי איזה פוליטיקאי או שניים שהגיעו. קודם כל שר התקשורת, ערוץ 14, הגזמתם, גם תקשורת חופשית וגם בתוך סוכה, גם יהודית וגם דמוקרטית. הם לא מסוגלים להכיל יהודית ולכן הם נלחמים בדמוקרטית. אף אחד לא יסתום את הפה למחנה הלאומי. תמשיכו לקדש שם שמיים, מועדים לסליחה. והשר יצחק גולדקנופ, שאני מאוד שמחתי לראות שהוא מצייץ בעניין הזה. כן, החרדים אולי אין להם טלוויזיה, אבל הערוץ שאין להם בטלוויזיה שהם רואים לכאורה זה ערוץ 14. כן, תראו לי את התגובה שלו, של גולדקנופ. אלו המטיפים לנו על חופש הביטוי הוכיחו הערב כי הכל מותנה בכך שהביטוי עליו הם מבקשים להגן הוא רק זה המייצג את דעתם בלבד. עוד רובד של צביעות מתקלף ומגלה כי מדובר במי שרוממות הדמוקרטיה בגרונם, אך הדורסנות היא לחם חוקה.